ברוכס דף נונחס ואומר רב אמנונה הרואה אוכלוסי ישראל רואה המון רב של ישראל והכוונה 60 ריבו אומר ברוך חכם הרזים אז זה חכם הרזים אומר אשי שיודע מה שבלב כל אלו או 60 ריבו 600 אלף איש כל אחד יש לו מחשבות אחרות ורק הקדוש ברוך הוא יודע אוכלוסי יקום אומר בושה עמכם חפרה ילדתכם תונו רבונו נראה אוכלוסי ישראל אומר ברוך חכם הרזים שאין דעתם דומה זה לזה ואין פרצופיהם דומים זה לזה בן זוימו ראה אוכלוסה על גב מעלה בהר הבית הוא עמד על מעלה של בהר הבית וראה 60 ריבו מישראל אמר ברוך חכם הרזים וברוך שברא כל אלו לשם שני מה הכוונה? הוא היה אומר, כמו שנראה בהמשך, כמה יגיעות יגע אדם הראשונות שמצא פת לאכול, חרש וזרע וקצר ואמר ודש וזרע וברר וטחן וירקיד ולש ואפה ורקח אחר ואני משקיע ומוצא כל אלו מתוקנים לפניי וכמה יגיעות יגע אדם הראשונות שמצא בגד ללבוש גזז וליבם וניפץ וטבע והרג ורקח מצא בגד ללבוש ואני משקיע ומוצא כל אלו מתוקנים לפניי כל אומנויות שוקדות ובאות לפתח ביתי, הוא היה עשיר גדול אז כולם היו באים לעשות איתו עסק ואני משקיעים ומוצא כל אלו לפניי אז זה נקרא שכולם משמשים אותי הוא היה אומר אורח טוב מה הוא אומר? תסתכל בעין יפה כמה תיחות ארבע על הבית בשבילי כמה בשר הביא לפניי, כמה יין הביא לפניי כמה גלוסקאות, שזה לחמניות הביא לפניי וכל מה שטרח לא טרח אלא בשבילי אבל אורח רע מה הוא אומר? מה תורחת ארבע על הבית זה? פת אחת אכלתי, חתיכה אחת אכלתי, כוס אחת שתיתי. כל תורח שתער בעל הבית זה, לא תער אליו בשביל אשתו ובניו. על אורח טוב מה הוא אומר? זכור כי תזגי פעלו אשר שוררו אנשים. על אורח רקתי, לכן יראו אנשים וגומר. טוב. והאיש בימי שאול זקן בא באנשים. מי זה האיש הזה? אומר רוב אבי תמר אב זיו תמר אבו שי זה ישי אבי דוד שיצא באוכלוסה שהיה יוצא עם 60 ריבו אנשים ונכנס באוכלוסה ודרש באוכלוסה אומרו לנקטינן אין אוכלוסה בבובל תענה אין אוכלוסה פחותה מ-60 ריבו תונו רבונו נרואה חכמי ישראל אומר ברוך שחלק מחוכמתו לראייה חכמי עקום אומר ברוך שנתן מחוכמתו לבשר ודם הרואה מלכי ישראל אומר ברוך שחלק מחוכמתו לראייה מלכי עקום אומר ברוך שנתן מכבודו לבשר ודם אומר רבי יוחנן לעולם משתדל אדם לראות לרוץ לקראת מלכי ישראל כדי לראות את הכבוד שלהם ולא לקראת מלכי ישראל בלבד אלא אפילו לקראת מלכי עקום שאם יזכה בעזרת השם בקרוב בימינו לראות את הגדולה של מלך המשיח יבחין בין מלכי ישראל למלכי עקום יראה את ההבדל בין הכבוד הרב הזה רב שיש סגי נאור רבי היה עיוור אבו כעז לכולם ולקיבו ליפי מלכי כולם יצאו לקבל את פני המלך שהיה אמור לבוא לעיר וקם רב שישס עזל בעדיו רב שישס אשכיחי ההוא זדוקי פגש אותו זדוקי אחד אמר לו חץ בלנהר הקדים המלאים הולכים לנהר אבל כאן גליה ליה השבורים לאיפה הולכים זאת אומרת אתה שאתה לא רואה לאיפה אתה הולך אומר לי תוך עזית דידן נטפים מנוח בוא תראה אני יודע יותר יפה ממך כל אבגון וכמה יצא עברה קבוצה גדולה ראשונה כי כואב שם, עם הרבה רעש אומר לי, יאות זוקי, עושה מלכה אמר לי, רב שיש אסלוי כעוסי חול אף גונדה תניונה כי כואב שם עבר קבוצה שנייה עם הרבה רעש אמר לי, יאות זוקי, אשתו כעוסי מלכה אמר לי, רב שיש אסלוי כעוסי מלכה חול אף תליסוי כי כושטקו עברה הקבוצה השלישית בשקט אומר לי, רב שיש אסוודה, אשתו עוסי מלכה אומר לי, זוקי מינו לכו, אומר לי, זה מלכוס דארי, כן מלכוס דארי קיה. נכסים, אצל אליהו, צי ועמדת עבר לפני השם, והנה השם עובב רוח גדולה וחזק, מפרק הרים ושבר סלעים לפני השם, לא ברוח השם, ואחר הרוח רעש, לא ברעש השם, ואחר הרעש אש, לא באש השם, ואחר האש כל דממה דקה. טוב, כי עושה מלכה פתח, אף שש עשו וכל מברך להם. אמר לי, יאו זדוקי למאן דלא חוזס לי כה מברכת, אתה מברך את מי שאתה לא רואה?
אומרת הגמרא, מה היה ועלי דאות זוקי? היה פשוט לגמרא שהוא בסוף נענש. היא כדמרי חברוי כחלינו לעיני, החברים שלו שמו לו כחל בעיניים עד שהתעבר. ואומר הבן יהוידע, דווקא הגמרא מדגישה החברים שלו, שהוא לא יגיד שהיה איזה מקרה, אלא שיבין שזה עונש. והיא כדמרי רב ששת נתן עיניו בו ונעשה גל של עצמות. כאן מביאים גרסה מהאורוך, נפקי בוטיטי דנורה וחבינו לעיני, שיצאו שתי ניצוצות של אש ועברו את הדוקי הזה. רב שילה נגדל ההוא גברי דבועל מצריס, היה אדם שבעל מצרית ורב שילה בא ואנש אותו, נתן לו מכות. אוזל אוכל בקורצה בי מלכה, הלך להלשין למלך. למה להלשין קוראים אוכל קורצה? כל המלשינים שבאים להלשין היו עושים להם סעודה, והם היו עושים כל מיני קריצות ורמיזות וככה היו מלשינים, אז לכן זה נקרא אוכל קורצה. אומר, איך אחד גברי בידוי דקודאי דינה ולא יהומנה דמלכה, שדן דינים בלי רשות מהמלך. טוב, שעוד הרעלי פריסטקה שלחו לו שליח לבוא, כי עושה כשהגיע לשם אומר לי, מתי מנגדת אליי, למה הקטע אותו? אומר לו, הוא דבועל חמרת, בעל חמורה על הטון. אמר לי, איסליח עושה עדה? אמר לו, אין עושה לי יור ידמי לי, כי איניש ועשית הלונס. אמר לי, יוכל בר כתובה, הוא צריכים להרוג אותו, למה רק הקטע אותו, למה לא הרגת אותו? אמר לו, הוא ענן מיועבד גלילון לא מהרין לית לנו רשות אלה מקטע עתון, מה ידה בעיתון, נבידו בי, מה שאתם רוצים, תעשו בו. עד המעיינה בבדין, עד שעינו בדין שלו, פה אתה רב שילה ואומר לכו השם הגדולו והגבורו והתפרץ וכו'. אמר לי, מה כה אמרת? מה אתה אומר שם? אומר לו, לא חכה מיני, בריך חכמונו דיואב מלכוסה בארקן מלכוסה דרקיה ויהב לכו שולטונו ורח מדינה, נתן לכם שלטון ורחמים בדין. אמרו, חביבה על איקר דמלכוסה כולאי, כל כך חבוב עליו כבוד המלכות, יהב אלי קולפה, נתנו לו מקל גדול שיוכל לרדות בזה את האנשים לדון דינים. אמרו לי, דון דינה. כי האב נופי, כשהוא יצא החוצה, אומר לי, ההוא גברי, אותו מלשין, אוי לרחמון, הניסה לשקורי, הקדוש ברוך הוא עשה ניסים לשקרנים. אומר לי, ראשו, לאו, חמרי יקרו, האם הם לא נקראים חמורים, דכתיב אשר בשר חמורים בשעון? הופה, הוא שמע ככה, הלך להלשין עליו עוד פעם. חזי לקוזי למימרי לו, וקרינו חמרי. שולך להלשין עליו שהוא קרא להם חמורים. אומר, היי, רואי דפו, אתה יראו, אומרו, אם בוא להורג איך הוא אשכים להורגוי, מה אחי בקולפה וקטלה? אמר, רואי לי, תביא לי ניסה, ואי קרוא, כיוון שקרא לי נס בפוסק הזה, דרשין אלי, נדרוש את הפסוק, לאחור השם הגדולו זה מייסה ברישיס, וכן הוא אומר, ויסה גדול לסעדים חיקר, והגבורו זה יציאס מצרים, שנאמר, ויער ישראל לסעד יוד הגדולו. מה זה יוד הגדולו? אז אומר הצלח, כל מקום שכתוב גדולו ביחד עם יד, זה עניין של גבורו. וגם התרגום שם על המקום מתרגם, גבורו יודו רבתו. והתפרס, זוכם אור לבונו שומדו לו ישוע, שנאמר וידו עם השמש ויוריח עומד. והנצח זה מפלטו של רואים, עניין של ניצוח. וכן הוא אומר, ויז ניצחם על בגדי. וההוד זה כנגד השירה והתודה שנתנו, זו מלחמת נחלי ארנון שנאמר על כן יאמר בספר מלחמות השם, אדוהה וסופה וגומר. כי כל בשמיים ובארץ זו מלחמת סיסרא, שנאמר מן השמיים, משמיים נלחמו הכוכבים עם סילותם, נלחמו עם סיסרא. לך השם הממלכה, זו מלחמת סמולק. וכן רואים אומר, כי יוד על קייס יו. והמתנשא זו מלחמת גוי גומוגוי. וכן הוא אומר, הנני אליך גוג נשיא ראש משך וטובה, שהוא היה מתנשא. לכל הראש, אומר רב חונון בר רובר, אומר רב חונון בר רובר, אומר רב, אומר רב חונון בר רובר, אומר רב חונון, אפילו ריש גרגיסה, מנשמע יומנו לי, אפילו זה שממונה על חפירת הבורות למים או להשקות את השדות, אפילו מינוי כזה קטן, חוי לראש. הכל נקבע מהשמיים. טוב, ומתנין תתנה, נשמע לרבי עקיבא, לכו השם הגדולו זו קריאת ים סוף, והגבורו זו מכת בכורות, שזה גבורו להבחין בין טיפו לטיפו, והתפארת זו מתנין תוירו, והנצח זה ירושלים. אז הבן ישחיה אומר שכתוב, הביאו בנייך בחוצן, חוצן זה נצח, וההוד זה ביס המקדוש, אומר הצלח, שעל ביס המקדוש כתוב, אז זה היה דווה ליבנו, דווה, זה אותיות הוד. ط
תונו אבונו, הרואה בתי ישראל בישוב, ולומר ברוך מציב גבול אלמנה. רואה בתי ישראל בבית שני, לא בבית ראשון. אז בהתחלה הייתה אלמנה, ואחר כך ישראל, הקדוש ברוך הוא הציב את גבולה. בחורבן אנו אומר ברוך דיין האמת. בתי יקום בישובם אומר בית גאים יסך השם. בחורבן אנו אומר אין לו קומץ השם, אין לו קומץ יפייה. אולי ורב חיסדה כאבו אז לברוכה. כמותו הפריסרי דבי רב חונה בר חנה אלוהי. כשהגיעו לפתח קרוב למקום ביתו של רב חנה בר חנה אלוהי. אז אנחנו כבר נראה בהמשך הגמרא שהבית של רב חנה בר חנה אלוהי היה חרב. נוגד רב חיסדה להתנח, רב חיסדה ככה התכופף ונתן הנחה כזאת. מרוב צער. אומר ליולי, אמי קומת נחת. אמא, למה אתה מזיק לעצמך? ואומר רב, אנוכו שובר אצל הציגופה של אודו. שנאמר, ואתה בן אדם יענח בשברון מותניים וגומר. ורבי חנון אומר, אף כל גופו של אדם. שנאמר, והיה כי אמרו אליך, על מה אתה נענח? ואמרת לשמועה כי בא, ונמס כל לב, ורפו כל ידיים. אמר ליריחי לא יתנח. הוא התחיל להסביר, לספר את השפח של הבית הזה. שרב חונה בר חנה אלוהי. בייסד אהבו בו שיטי נפייסי בימומה ושיטי נפייסי בלילה. 60 עופות שהיו עופות לחם ביום ו60 בלילה ואף יון לכל מן דצריך. כל מי שהיה צריך לחם היו עופים לו. ואלוהי שוק על יודה מן כיסא. רב חונה בר חנה אלוהי לא הוציא את היד שלו מהארנק של הכסף. כל הזמן שיהיה לו מזומן לתת צדקה. למה? סבר, דיל מעשי אני בן טובים, אולי יבוא איזה אני ככה מבית טוב שהוא מתבייש לקבל צדקה ועד אמותו לי לכיסי עד שיביאו את הענק קומח סיף, אז לכן שיהיה לו מוכן זמין על המקום לתת לו. ותו, אבו פתיחים לארבע בו, והיו פתוחים לו ארבע פתחים לארבע רוכתה, לארבע צדדים של העולם. וכל דה ואיל כפין, כל מי שנכנס רעב נפיק כסבע. ואבו שדו לי חיטה וסערה בשני בצורת אברוי, היו זורקים בשני בצורת חיטים וסוערים לרחוב. למה? בכל מן דקסיף ומילסי למשקל בימום מי שמתבייש לבוא ביום לבקש אוסי ושוקיל בלילה אשתו נופל בתולה, זה נפל לתל אחד גדול ולא אתנח. אז ענה לו אולי, אמר לו, אוכי אמר רבי חנון, מיום שחרב וסמידוש נגזרה גזרה על בתים של צדיקים שיחרבו, שנאמר באוזני השם צבוי, שמלוא בתים רבים לשמה יהיו, גדולים וטובים מן יושב. ואומר רבי חנון, עתיד הקדוש ברוך הוא להחזירו ליישובו, שנאמר שיר המעלות לדוד הפותחים מהשם כהר ציון. מה הר ציון עתיד הקדוש ברוך הוא להחזירו ליישובו, אף בתים של צדיקים שהם פותחים מהשם, עתיד הקדוש ברוך הוא להחזירו ליישובו. חזה זה לא מיישב דעתם, לא התיישבה לדעתו של רב חיסדה. אז אמר לו, אולי, דיו לעבד שיקר רבו, הבית של האדון של הקדוש ברוך הוא חרב. אז גם העבדים שלו, גם כן הבתים שלהם חרבים. תונו רבונו, הרוי יקיב רי ישראל, לא אמר ברוך אשר יוצר אתכם בדין, וזן אתכם בדין, וחלקל אתכם בדין, ואסף אתכם בדין, ועתיד להקימכם בדין. מה אומר לרבי נמסיים בו בשמי דרב נחמן, ויודע מספר כולכם. שזה חוכמה מיוחדת לדעת את המספר, שכמה גלגולי נשמות וכמה צירופי נשמות היה. והוא עתיד לחיותכם ולקיים אתכם, ברוך מחיי המתים. קברי יקרים אומר, בושה עמכם וגומר. אומר רבי שועה בן לוי, הרואה את חברו הלכה למד יום, מדובר בחבר כזה שהוא שמח לראות אותו, אומר ברוך שחיינו וקיימנו וגיענו לזמן הזה. והוא עדין, מי שנולדה לו בת, ובפעם הראשונה שהוא רואה אותה גם כן מברך שחיינו. כי זה לא גרם, אחד שרואה את חברו, אחד ללמד יום. לאחר יובד חודש אמור, אומר, ברוך בחיי אמיתי. אומר, אין האמת משתכח מן הלב, אלא לאחר יובד חודש. שנאמר, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד, כלי שנאבד, אחרי יובד חודש מתיישים ממנו. למה? כי צריכים להכריז על הוידה שלושה רגלים. אז אם אדם נאבד לו כלי אחרי סוכות, ומישהו מצא אותו, אז המוצא מחכה בפסח הוא מכריז, בשבועות הוא מכריז, ועוד פעם בסוכות הוא מכריז. נמצא שי"ב חודש הוא מכריז, אבל אחר כך גמרנו, הכלי כבר משתכח. רב פופה ורב הונה ברי לרב יושב וכעס לברוכה. הלכו בדרך, פגעו בי ברב חנין לברי לרב יקה. אז הם יעריך אותו שהוא חכם גדול, אמר לי, בעד בדרך הזינוך, כשראינו אותך, ברכינן הלוך תרתם. שתי ברכות, ברוך אשר חלק מחוכמתו לרעיו ושחיינו. אמר לו, אני לא נמי, כיוון דחזיתים חו, חשבתים חו אלוהי כמו כשיטין ריבבון בייס ישראל. כל כך אתם חשובים בעיניי. וברכיני עלייך ותלוסה,
המאור, תרתי. וגם עוד ברכה שלישית, ברוך חכם הרזים. מה זה ברוך חכם הרזים? זה ברכה שרואים כשרואים 60 ריבו, 600 אלף. כי יש בכל אחד ואחד דעה אחרת. אמרו לי, חכימת כולי, אז שתי פירושים. הבך אומר, שזה לא, הם סברו שהיה אסור לו לברך את הברכה הזאת. שהוא עושה שלא יקדים. אז לכן, יא ובעיניו, נתנו בו את עיניהם ונפטר. אבל אחרים לומדים, אמרו לך, כמעט כולי, אתה כל כך חכם, שאתה יודע לזהות 600 אלף דעות שונות של אנשים, ולחשוב שכולם נמצאים בנו? אז נתנו בו עין הרע, מרוב החוכמה שהם ראו בו. עומר רבי שואה בן לוי, הרואה את הבהקנים, בהקנים זה כאלה שיש להם כתמים אדומים בגודל של עדש על האור. אומר, ברוך משנה הבריאות, מיתווה, ראה את הקושי, ואת הגיחור, גיחור זה אדמוני, ואת הלבקן, לבן, ואת הכיפח, כיפח, השם הוא שתי פירושים, או אחד שמרוב שיש לו בטן גדולה, הוא נראה נמוך. או כיפח אומר שהוא גבוה הרבה, ארוך הרבה, הוא פרצופו שמות. ואת הננס, זה נמוך. ואת הדרניקוס, דרניקוס זה אחד שיש לו יבלות על הגוף. או שהוא יותר מדי גבוה, שחקן כדורסל כזה גבוה. אומר, ברוך משנה הבריאות. את הקטע שקטעו לו רגל, ואת הסומה, ואת פטויי הראש, שיש לו שיער ככה מאוד סמיך, כמו... הקיצר, השיער שלו דבוק זה בזה. ואת החיגר, שיש לו רגל אחת ארוכה ואחת קצרה, ואת המוכה שחין, ואת הבהקנים שיש לו כתמים אדומים על האור, אומר, ברוך דיין אמת. ומכלם אמרת שהוא אומר, נשנה הבריאות, לא ייקש. או ממאי אמו, אם יש לו את זה ממאי אמו, אז אומר עליו משנה הבריאות. או בוסר די סיאלי, אם זה בא לו אחרי הלידה, אז הוא מברך עליו דיין האמת. דקנמי לקוטונו דומי דקיטי אשמע מינו, שמדובר שזה קרה אחר כך. טונו רבונו נרואה פיל, קוף, וכיפוף, שזה מה שאומר אוף, שיש לו לסתות ולחיים כאדם. הוא אומר, ברוך משנה את הבריאות. ראה בריאות טובות, ואילנות טובות, רואה איזה בן אדם יפה מאוד, אפילו גוי, או איזה בהמה יפה, רואה איזה סוס יפה, או אילנות טובות, אומר, ברוך שככה לא בעולמו. ומה שראינו לאל שמברך על האילנות בימי ניסן, עכשיו מדובר שהם פורחים רק בימי ניסן, זה לא איזה אילן יפה. פה מדובר באילן שהוא בעצמו יפה כל הזמן. אנא זיקי. למדנו במשנה שמברך על הזיקין. מהי זיקין? מה זה? עומר שמואל כוכבה דשבית. הוא רואה את המערכת של כוכב שבית. ועומר שמואל נהירין לי שבילי דשמיה כשבילי דנר דואה. לבר מכוכבה דשבית דו לידן הם היינו, שהוא לא עמד עליו. לא עמד על טיבו. וגמירה, אומר שמואל, אבל יש לנו קבלה, דו לאובה כסילה. כוכב שבית לא עובר את כוכב כסיל. והיא עבר כסילה, אם הוא יעבור אותו, חרב אלמה. שתמר אבו כחזין אין דעבר, רואים שהוא כן עובר אותו, לא. זיו יהוא דעבר, הוא מתחזק כלא עובר יהוא. האור שלו עובר, אבל זה נראה, לכן זה נראה כאילו עובר, אבל באמת הוא לא עובר. רב אונה, ברייד רב ישוע אומר, מה זה זיקין? זה לא כוכב שבית, אלא, וילונו דמקרא. למדנו שיש שבע ריקים, ווילון הוא הרקיע התחתון ביותר. אז לפעמים נראה שיש כמו איזה קרע בבילון, ואז נכנס, ומחזן אויר דרקיע, נכנס אלומה של אור מהרקיע שנחשב, שנקרא רקיע, שנמצא מעל בילון, וזה נראה כמו חרב כזאת, כמו חנית כזאת. אז שאומר, מתחזן רקיע, דרך הקריאה כרומח. טוב. רב אשי אומר, רב אשי חוזר למה שאמרנו מקודם, איך אמרת שהשבית לא עוברת כסיל, הרי רואים שהוא עוברת כסיל? אומר רב אשי, כויך והודאוקה מהי גיסלה דקיסלה, נעקר כוכב מהצד הזה של, של הכוכב כסיל, וחוזי לי חברי מהך גיסה, ומביס ומר זה כמן דאובה. טוב, שמואל רומי, כתיב,
פסוק אחד באיוב כתוב, עושה אש, כסיל וקימה. משמע שכסיל הוא לפני קימה. הוא כתיב פסוק אחר בעמוס, עושה קימה, כסיל וכסיל. אוקיי, צב. אומרת הגמרא כך. הכוכב כסיל הוא גורם חום בעולם. והכוכב קימה גורם צינה בעולם. אלמלא חומה או חמה, החום של כסיל לא נתקיים עולם מפני צינה של קימה. ואלמלא צינה של קימה לא נתקיים עולם מפני חומה של כסיל. זאת אומרת, החום של כסיל והקור של קימה מאזנים אחד את השני. וגמירה, אילב אוקצה דאקרבה, עם האוקץ של הקרב. מי זה הקרב? אומר רש"י, הקרב זה מה שאמרנו עכשיו, קימה, שהוא מאוד קר. אם הזנב שלו לא היה מונח בנהר דינור, לצנן קצת את הקור שלו, כל מנדה וטריקלי אקרבה, מי שהיה עוקץ אותו הקרב, לא היה וחי, לא היה יכול לחיות בגלל החום, בגלל הצינה של הכוכב קימה. בעינו דקומה לרחמון אלה איוב, התקשר מעדנות קימה, או מושכות כסיל תפתח, אתה יודע לשמור על האיזון ביניהם. טוב, מהי קימה? מה זה המילה קימה? אומר שמואל כמיו כויכבי. כמו נוטריקון, כמו 100 כוכבים, כל המערכת שלו. עכשיו, צריך להדגיש שרשי אומר שהקרב היינו קימה, ואומר רשי הוא ממזל תלו, זה מזל תלה. קצת קשה הרשי, כי תלה והקרב זה שני מזלות, אבל כך כתוב כאן ברשי. טוב, אז זה 100 כוכבים, אמר לו דמי קמפה ואמר לו דמי ודרון. עכשיו הבאנו בפסוק, שיש, בפסוק באיוב, שיש כוכב שנקרא אש. מהי אש? אומר רב יהודה יוטה. מה יוטה? מה זה היוטה הזה? אמר לו זנב תנה, ואמר לו רשת דגלי. אז הכוכב תלה, הוא משמש, הוא המזל של חודש ניסן. והמזל שור, הוא המזל של חודש אייר. נמצא ששור נמצא אחרי התלה. אז אם כן, היוטה הזה, או שהוא שייך לזנב של התלה, או לראש של השור, שהראש של השור אחרי הזנב של התלה. ומסתברא כמאן דאמר זנב תלה, דכתיב, ואש על בני התנחם. משמע שזה עשוי מאיזה זנב. למה? כי כתוב אש על בני התנחם, כמו הבנים שלו. טוב, על מחוסרו ומתחזי כתאופן אתורי. הזנב הזה של של התלה, זה נראה כמו איזה תאופן, זה כוונה איזה בומבה שעשו לו שם, נתנו לו שם איזה מכה ויחסר לו, יש לו חסר, ומילאו את החסר הזה. יש אומר, כמו שאומרים, ביצה תרופה, זה ביצה שעיקו אותה הרבה הקאות. והיידו עוז לו בשרו, מה שהאיש הולך אחרי הקימה, שהקימה זה התלה, דאמרו לו, הב לי בוני, תביא לי את הבנים, את שתי הכוכבים שלקחו ממני. איזה בנים? שבשעה שהקדוש ברוך הוא ביקש להביא מהבאון, מבול העולם, נטל שני כוכבים מקימה, ועל ידי שני הכוכבים האלה הביא מבול העולם. כשביקש לסותמה, אחר כך, אחרי המבול, לצלק את המבול, נטל שני כוכבים מהאיש, שנמצא בזנב של קימה, וסתמה. זאת אמרה, למה? וליד הרלו את שלו, שיחזיר לי קימה את שלה, אין הבור מתמלא מחולייתו. הנה, אין קטגור, אותם שני כוכבים שיצאו כדי לעשות את המבול, הם לא יכולים לעשות סנגור, לסלק את המבול. שאת אמרה, וליברה לא תרי כוח ואחינה, אין כל חדש תחת השמש. אומר רב נחמן, לא עשית הקדוש ברוך הוא להחזיר או לא, שנאמר, ועיש על בני התנחם. עד כאן, דף נונחס.